שלום כולם, אני בועז פיילר. זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-16 ל-23 ביוני 2018. אז אנחנו מגיעים אל היום הארוך בשנה השבוע, אל יום היפוך הקיץ בכדור הצפוני, יום היפוך החורף בכדור הדרומי. זה בעצם היום הראשון שמתחיל את הקיץ באופן רשמי, כאשר השמש נכנס למזל סרטן וג'ורג'יה משאירה את שערותיה כאילו אין מחר. ואילו בכדור הצפוני, סליחה, בכדור הדרומי, זה היום הראשון של תחילת החורף. יש משמעות כמובן איזוטרית לכל האור הזה בכדור הצפוני ולהתחלת החושר בכדור הדרומי. אנחנו צריכים להסתכל, כדאי שנסתכל על השמיים כאשר היום הזה מתרחש. והיום הזה מתרחש, אני חושב, הגעה לאיזושהי קיצוניות, אפשר לומר, של דיכוטומיה, פולריות, בין הזכרי ובין הנקבי, בין החלקים היותר אוהבי הרמוניה ושלום לבין החלקים שיותר רוצים להשיג את מבוקשם, בין הרצונות האישיים שלנו לבין התחשבות באחר. ויש פה, מדובר פה על תקשורת גם כן, בתקשורת. כל התמות האלה שאנחנו חווינו בשבועות האחרונים, גם במערכות יחסים וגם בתקשורת, באות לידי ביטוי גם פה. בעצם זה זמן שגם מערכות היחסים שלנו צריכות להגיע למקום יותר בוגר, גם ההתחשבות שלנו והמשחק הפנימי שלנו בין הנקבי והזכרי בתוכנו ובחיינו, וגם התקשורת שלנו, התקשורת שלנו עם הסביבה צריכה להיות איזושהי עדות להתקדמות שלנו. עכשיו, כאשר אנחנו מדברים על השבוע באופן ספציפי, אנחנו מתחילים ככה, יום שבת, ה-16 לחודש, יש לנו את השיא הזה של מה שדיברנו עליו בשני הווידאים האחרונים, של שפיטה ודינים בעניינים של תקשורת. כלומר, אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד זהירים במה שאנחנו, המילים שלנו צריכות להיות מגובות, הרעיונות שלנו צריכים להיות מבוססים, הפעולה שלנו קדימה בחיים צריכה להיות מציאותית ויעילה. זה זמן שאם הדברים האלה לא מתרחשים, אנחנו יכולים לחוות איזשהו שיעור, איזושהי התפכחות, איזשהו צורך להסתכל למציאות כפי שהיא ולא כפי שהיינו רוצים שהיא תהיה. אם המילים שלנו לא מגובות, אנחנו יכולים לחוות או איזושהי עצירה מצד התקנות או החוק או השיטה, ואם זה במובן היותר אישי אז יכולים להעמיד אותנו על טעותינו ויכולים לגרום לנו להבין שאנחנו לא היינו צודקים, שטעינו. וכמובן שאנחנו צריכים מאוד מאוד לשים לב לזה במערכות יחסים אישיות, כי אנחנו יכולים להיות יותר מדי שופטים, יותר מדי קרים, גם אם אנחנו אלה שגילינו שהצד השני לא היה בסדר, צריך פה מאוד להיזהר, לא להיות רעים מדי עם הנושא הזה. יש ביום שבת הרבה מאוד אינטואיציה, דווקא יום שבת וראשון, שניהם טובים מאוד לעסקים, צריך לפעול מאוד בכנות בימים האלה, צריך לפעול ביושר, ובענווה, ואז בעצם מובטחת הצלחה בימים אלה. ברגע שאנחנו לא פועלים ככה, אנחנו יכולים דווקא לקבל נפילה חזקה במובנים של הכבוד שלנו אל מול אנשים אחרים בימים האלה. צריך להיזהר גם לא להעיז להיות שונים יותר מדי. כלומר, לא למרוד לשם המרידה, אלא אם צריך לשנות דברים וצריך להראות חידושים, תראו, אבל לא אם אין לזה סיבה של ממש. ביום ראשון גם כן, בכלל, כדאי שנשים לב לדיסקרטיות, כדאי שנשים לב לטקט, כדאי שנשים לב לדיפלומטיות ולענווה, ולא נקפוץ גבוה מדי ומהר מדי ונהיה אקסטרווגנדי מדי. יום שני, ה-18 לחודש, יום שיכול להיות מאוד אנרגטי וכיפי, אפשר להכניס הרבה דברים חדשים ביום הזה, אפשר גם להשתמש בו במיוחד באחר הצהריים והערב לנושאים של עבודה וקריירה ונושאים שככה הם יותר אסטרטגיים בחיים שלנו שצריך לקחת אותם קדימה.
גם יום מצוין לכל מה שקשור לעסקים, כל מה שקשור להעיז לקחת דברים גדולים על הכתפיים, להעיז לעשות דברים יותר חשובים. ועוד פעם, העניין הזה של ענווה ויושרה וכנות ומוסר, משחקים פה תפקיד גדול, האם זה יצא טוב או האם זה יצא רע בהמשך הדרך. יום שלישי, ה-19 לחודש, נפטון, השליט של מזל דגים, נכנס לתנועה אחורית, מספר חודשים, ובעצם העניינים הרוחניים, העניינים האיזוטריים יותר, העניינים האמנותיים והקשר שלנו עם התת מודע, עם הצד השני, עם הנקבי בתוכנו, עם אלוהים, עם כל מה שאנחנו לא שולטים בו, עם כל מה שאנחנו לא מבינים עד הסוף, הופך להיות שונה. אנחנו מתחילים להסתכל על הדברים מנקודת מבט אחרת כאשר כוכב נכנס לנסיגה. וזה בעצם יכול גם לסמן תקופה שבה החוזה שלנו, הלא כתוב, עם היקום, עם העולם, עם הבריאה, משתנה. משתנה בלי שאמרו לנו, לטוב או לרע. ונוס תעמוד ב-19 לחודש על ראש הדרקון, זה זמן מצוין לחשוב עליו ולדמיין ולראות איך היינו רוצים נושאים של סיפוק והכנסה ואהבה של מערכות יחסים שהתגשמו בתוך חיינו. מהלכים שאתם עושים בנושאים של אהבה והכנסה בימים האלה, יש להם יכולת להטביע את חותמם בחייכם לאורך זמן, ולכן סביב ה-19 לחודש, יומיים קדימה, יומיים אחורה, אם יש מהלכים חשובים שאתם צריכים לעשות, תעשו אותם, ודעו גם שהם ישפיעו לאורך זמן. ואם צריך יותר להיות... כלומר, עצם זה שיש חשיבות, צריך גם לא לעשות טעויות בזמן הזה. לא לחזור על טעויות במיוחד. יכול להיות גם להיפתח דלתות חשובות בעניינים של אהבה, מערכות יחסים או הכנסה בימים האלה. גם הערך העצמי שלנו יכול לחוות שיפור. ביום רביעי, ה-20 לחודש, יש לנו מרובע בין השמש והירח. זה יום שהצד הנקבי והצד הזכרי שלנו ככה פחות מסתדרים, ובגלל זה גם דיברתי על זה בתחילת הסרטון. ג'ורג'יה, מה את אומרת? ג'ורג'יה אומרת שאף פעם לא מסתדרת כל כך עם זכרים. לא נורא, ג'ורג'יה, אולי בגלגול הבא. ויום רביעי הוא בכלל יום רגיש, הירח במולות לחירון, צריך להיזהר לא לפגוע ולא להיפגע, ויש גם לא מעט שפיטה ולא מעט חוסר ביטחון ביום הזה במהלכים של הירח. כשאנחנו מגיעים ליום חמישי, ה-21 לחודש, זהו היום הארוך בשנה, זה יום מצוין לעשות טקסים קטנים, זה יום מצוין להיכנס קצת למדיטציה, ולהודות קודם כל, להודות על השפע, להודות על האור, להודות על החום, להודות על השמש, להודות על החיים, להודות על הלב, להודות על האהבה, להודות על היצירה, להודות על זה שאנחנו חיים פה בעולם ויכולים לקחת חלק על הבמה הגדולה הזאת, כל נושאים של השמש. והיא נכנסת למזל סרטן, יש פה בכלל הודעה על כל מה ששלנו, על הבית שלנו, המשפחה שלנו, הילדים שלנו, המבצר הבטוח שיש לנו לשקוט בו ולהתכונן בו לצעד הבא. וכמובן שהמבצר הזה נמצא קודם כל ובראשית ואם כל הדברים בתוכנו, וקודם כל צריך לדאוג שהוא יהיה כשיר ותקין כאן ורק לאחר מכן בעולם החיצון. מרקורי יעמוד במשולש לפלוטו, זה הזמן שלנו להבין יותר לעומק למה אנחנו אומרים את הדברים שאנחנו רואים, למה אנחנו חושבים את הדברים שאנחנו חושבים, למה אנחנו זזים קדימה בחיים בצורה שאנחנו זזים. ומתוך התובנות האלה שמגיעות אלינו בימים האלה, באמת לפעול בצורה שהיא יותר עמוקה, יותר רוחנית, יותר עוצמתית, היא לא נופלת לברות הרגילים שלנו, לטעויות העבר שלנו, ובעצם מצליחה להתמיר את התגובה שלנו לאתגרים בחיים בנושאים האלה. אבל יש גם מולות בין ונוס למרס, כלומר ונוס מצמלת את הנקבי ואת את הצורך להתחשב באחר ולראות את נקודת מבטו, ומרס בדיוק ההפך, את נקודת מבטי והצרכים שלי והרצונות הזכריים שלי. וכשהם עומדים אחד מול השני בשמיים, עוד פעם ההתלקחות הזאת בין שתי המחנות יכולה להיות
יותר ברורה בחיים, גם האישיים וגם הציבוריים. יכולים להיות לנו שתי מחנות, מחנה שהוא הרבה יותר נקבי באופי שלו, הרבה יותר הרמוני ויונתי באופי שלו, אל מול מחנה שהוא הרבה יותר ניצי, הרבה יותר לוקח דברים קדימה, אבל הרבה יותר לוחם גם כן. וגם אנחנו יכולים לחוות זה כמובן מערכות היחסים האישיות שלנו. לא ימים טובים כל כך לעשות החלטות גדולות גם הפעם, אבל כפי שאמרתי, בוא נגיד עד ה-21-22, ה-19, ה-20, ה-18 הם כן ימים טובים. ה-22 ירח באקרב, יהיה במרובה לפלוטו בבוקר המוקדם. שים לב ביום שישי בבוקר לא לאבד את שלוותנו. בסך הכל אחרי זה היום הזה נהיה בסדר. ובשבת, ה-23 לחודש, יש לנו הרבה דברים שקורים בשמיים. קודם כל הירח בצמידות ליופיטר, יום מצוין ליהנות בו ולעשות בו דברים ולצאת אל הטבע ולראות מרחבים ולטייל וליהנות ולאכול ולשתות ולהתענג. יום מצוין לכל הדברים האלה. מה עוד ביום שבת? כן, מרקור יעמוד במולות לפלוטו. התקשורת שלנו יכולה להיות עצבנית ודרמטית מהרגיל. אנחנו יכולים לכסח אנשים במילים וצריך להיזהר שהמילים שלנו לא יפרקו ויעשו יותר הרס מחס וחלילה מכה. כלומר, המילים שלנו יכולות להיות הרסיות במיוחד ופוטנטיות במיוחד ביום הזה. יכולים גם לגלות דברים ביום הזה. לשים לב איך אנחנו מתקשרים במיוחד ביום שבת. בוא נגיד שאחר הצהריים והערב של שבת הם טיפה פחות נוחים, אבל עד אחר הצהריים זה ממש יופי של יום. זה פחות או יותר כל מה שהיה לי להגיד לכם על השבוע. אני רוצה קודם כל להודות שאתם שומעים את זה ומסתכלים על זה. שנית, תודה שאתם כותבים בהערות, תודה שאתם משתפים ותודה שאתם עושים לייקים, כי זה עוזר לחשוף את הסרטונים האלה. כמובן, לפגישות אישיות ולכל שאלה בנושא אסטרולוגיה או לימודים, אתם מוזמנים לפנות אליי. כאן בועז פיילר, שיהיה לנו שבוע מצוין ויום הכי ארוך בשנה. שמח להתראות.